תודה רבה לקהל שהגיע, תודה לדוברים הנוספים שנאותו לשאת דברים פה. לא, לא, לא כך מהר. איך עושים פה את החבר'ה של האור קולי? איך עושים פה את המעבר של ההצגה לשם? ערב טוב. אולי נתקשר רגע לאב הבית. בואו נתקשר לה. טוב, פשוט צריך להוציא את זה החוצה מהמחשב למסך, כי המצגת ככה לבד היא לא אומרת יותר מדי. זה דולק בכלל. עכשיו דולק. טוב, אני אתחיל ככה, כי רוב הדברים הם מלל, אין פה הרבה מאוד תמונות וגרפים, אבל נתחיל בזה, ואני מניח שעם הזמן המצגת, זה פה ידלק והמצגת תעלה. זה תמיד אתגר לסכם את ההיילייט של ספר שעבדתי עליו, אני חושב, שנתיים, ברבע שעה. אני אנסה לעשות את זה פה, אני מקווה שאני אצליח לעשות את זה בצורה טובה. מטרת המחקר, וואלה, בזה התקדמנו. בסדר, אנחנו לאט לאט מתקדמים. גם שומעים אותי? וואלה, מצוין, אנחנו בגרף מצוין של שיפור. טוב, המטרה העיקרית של הספר היא לבחון מערכת יחסים בין יהודים וערבים בערים מעורבות כיום, זאת אומרת זה לא ספר שהוא היסטורי, כשאני מסביר אותם כשילוב בין גורמים אופקיים ואנכיים. בסדר? בשביל זה אני אגיד מה זה גורמים אופקיים ואנכיים. סך הכל זה בהמשך לדברים שפרופסור תומרקין דיבר עליהם לפניי. כשאני מתכוון לגורמים אופקיים, אז אני מתכוון לגורמים שמקורם או באים לידי ביטוי בין התושבים, לעומת גורמים אנכיים שמקורם ברשויות. קנה המידה שגורמים אופקיים באים לידי ביטוי בהם הוא קנה המידה של המיקרו, זאת אומרת, בואו נגיד פרטים בודדים או עד כמה עשרות אנשים. כשבגורמים אנכיים מדובר על רמת המזו, המזו או המקרו, זאת אומרת מאות, אלפים ויותר מזה. תחומי החיים שמיוצגים בגורמים אופקיים זה חיי יום יום, ותחומים, תחומי חיים שמוצגים באנכיים הם אידיאולוגיות או מדיניויות. הסוכנים העיקרים שמייצגים גורמים אופקיים זה אינדיבידואלים או קבוצות קטנות, לדוגמה אנשים בבניין, שכנים בבניין, ומי שהעיקרים שמייצגים גורמים אנכיים זה מנהיגים, נושאי משרות רשמיות. אם אני אוריד את זה לשפה יותר פשוטה, כשהולכים בשוק וקונים אחד מהשני פלאפל או כאילו עגבניות, זה משהו שמייצג פעילות שהיא אופקית בבסיסה. כשראש ממשלה נושא דברים, בדרך כלל הוא מייצג איזושהי אידיאולוגיה. הוא יכול גם לייצג את עצמו, הוא יכול גם לייצג את מפלגתו, אבל באופן בסיסי, נושא משרה רמה, בדרך כלל הוא מציג את המדינה שממנו הוא הגיע, את הארגון שממנו הוא הגיע. עכשיו, גם אדם פרטי, הוא יכול להיות פלסטיני, הוא יכול להזדהות כציוני, או כמשהו אחר, אבל הוא מייצג הרבה פעמים גם בעיקר את הגורמים האופקיים. אז הייחוד של המחקר הזה, זה שהוא בוחן את הדברים תוך שילוב גורמים אופקיים ואנכיים. עכשיו זה שונה מרוב המחקרים עד עכשיו לגבי ערים מעורבות שהתרכזו או בגורמים אנכיים או בגורמים אופקיים. אני לא אתן פה סקירת ספרות, מי שרוצה בספר עצמו זה קיים. אבל יש לדוגמה את הספר של חיים יעקובי משנת 2009, או מאמר שהוא פרסם משנת 2002 שעוסק בתכנון של לוד ורמלה. או יצחק עומר פה מהמחלקה לגיאוגרפיה שבדק איזושהי הקצאת שטחים באמצעות כל מיני מודלים מרחביים של GIS.
יש ספרות שעוסקת בדברים מפרספקטיבה אופקית. יש את הספר של אמירם גונן והדס שעוסקים ביחסים בין שכנים. עכשיו, בין שכנים, בין אנשים זה מצוין, אבל ברור שזה לא לוקח בחשבון זה שאותם אנשים הם חלק מעמים או חלק מאידיאולוגיה רחבה יותר. יש עוד מחקרים של רזי פלח שנעשו באותה פרספקטיבה. היתרון בגישה המשולבת, שאני חושב שהיא מסבירה את היחסים ומתארת אותם בצורה שיותר הוליסטית, בצורה שיותר מתארת את הדברים, אני חושב בצורה יותר מדויקת. טוב, כמה נתונים לגבי ערים מעורבות בישראל. בישראל, מאז שהיא נוסדה, יש ערים מעורבות מסורתיות, 6 במספר, ועם הזמן נוצרו לפחות 2 חדשות, נצרת עילית ובאר שבע, ויש לאחרונה מגמה של עוד שורה של יישובים שאוכלוסייה ערבית מיוצגת בהם. בכולן הערבים מהווים מיעוט שמונה בין אחוזים בודדים, ולרוב בין 10% ל-25%. מתגוררים בהם בערך 8% מכלל הערבים בישראל. עם הזמן חשוב להגיד שבהחלט יש מגמה של שילוב במגורים. בעוד שפעם הייתה הפרדה, הייתה דיכוטומיה בין שכונות יהודיות וערביות, היום חד משמעית המגמה היא מגמה של שילוב. המפה הזאת מראה את אחוז האוכלוסייה הערבית באזורים שונים בלוד ורמלה, ברזולוציה של מה שנקרא אזורים סטטיסטיים, שזאת הרזולוציה הקטנה ביותר שהלשכה המרכזית לסטטיסטיקה מתייחסת אליה. אפשר למעשה לראות שבכל המקומות בעיר, בכל האזורים בעיר, האוכלוסייה הערבית מיוצגת. הטבלה הזאת ממחישה את הדברים בצורה אולי יותר ברורה. לקחתי וחילקתי את האוכלוסייה הערבית, מי גר באזור ערבי, קרי מעל 70% ערבים, מעורב, קרי בין 30% ל-70% ערבים, ויהודי מעל 70% ערבים. ומה שרואים, שגם בלוד וגם ברמלה, אחוזים מאוד משמעותיים גרים היום באזורים שהם בעלי רוב יהודי. עכשיו, זאת מגמה שהיא חד משמעית, ועם השנים זה הולך וקורה. יש לזה שורה של סיבות, אני לא יודע אם זה המקום להתייחס אליהם, אבל זה אי אפשר היום בכל אופן לדבר על איזושהי מגמה של ערים שהן מעורבות, שיש שכונות יהודיות ושכונות ערביות בלבד. הלאה. מה שאלתי במחקר הזה? מהם הגורמים האופקיים והאנכיים שמשפיעים על היחסים בין יהודים וערבים בערים המעורבות, לוד ורמלה? כיצד היחסים הבין אתניים באים לידי ביטוי במישורים האופקי והאנכי בתחומים הבאים? א', בין התושבים עצמם, ב', בין הרשויות לבין התושבים, בעיקר התושבים הערבים, כי פה עלולה להיות בעיה או עלו טענות עד עכשיו בספרות, שיש אפליה ודברים מהסוג הזה, וג', בפעילות של עמותות שונות. המתודולוגיה, פה אני אעשה אותה באמת בקצרה, כי אנחנו לא זה לא במאמר מדעי, אבל היו פה שני מקורות עיקריים. אחד זה מדגם כמותני של אנשים שראיינו אותם ועקבנו אחריהם בכל מיני צורות, וקיימנו אותם ראיונות עומק. סקרי שדה של תצפיות שבאו לידי ביטוי בתמונות וברשמים שונים שמופיעים בספר, והניתוח של הנתונים מסתכל על המקומות או על החשיבות של גורמים אופקיים ואנכיים בהסבר היחסים בתחומים שונים. אוקיי? הממצאים העיקריים. ככה. קודם כל, שאלתי מהם הגורמים האופקיים והאנכיים העיקריים שמשפיעים על היחסים, שעומדים ברקע היחסים. הגורם האנכי המשמעותי, ואני לא חושב שזה יפתיע מי שיושב פה בעולם, אלא אם כן יש פה מישהו מאנטרטיקה, ולא נראה לי שיש פה הרבה כאלה, זה הנרטיב האתנו-לאומי. ציונים מצד אחד, פלסטינים מצד שני. דבר שני, וזה לפעמים משהו שהוא ככה קצת מחדש ליהודים בישראל, יש נרטיב של אזרחות. לכאורה, כולם פה אזרחים, שווי זכויות, המדינה גם רואה את עצמה כדמוקרטית, ובהקשר הזה אמור להיות שוויון בין אזרחים יהודים לבין אזרחים ערבים. מבחינת הגורמים האופקיים שפעלו במערכת, שאני מסדר אותם לפי רמת המחויבות של האוכלוסיות השונות, דבר ראשון, וזה משהו שהוא די שכיח ולא מפתיע,
יש עניין של מסחר ושירותים שונים במרחב הציבורי שניתנים על בסיס יומיומי, בשוק, במשרדי העירייה, בתחנת מוניות, whatever. הגורם השני זה שכנות והיכרות אישית. זאת אומרת, פה אני מדבר לא רק על זה שמישהו בצורה אקראית נוסע עם מישהו במונית, אלא פה ממש מכיר מישהו ובאיזושהי מידה גם בוחר לשתות איתו קפה או לאחל לו חג שמח. והמרכיב השלישי והעמוק ביותר הוא חברויות וכל מיני פעילויות קהילתיות שהן כבר נעשות מתוך בחירה, ויש בהם מרכיב הרבה יותר מחייב. הלאה. מבחינת היחסים בין התושבים, תראו, בסך הכל בהחלט אפשר לדבר על דו-קיום יציב בין האוכלוסיות שמבוסס על שגרה. שתי האוכלוסיות בהחלט יש להם אינטרס לשמור על שגרה, שלא תהיה שם אלימות או לא יהיה משהו מהסוג הזה, ובסך הכל יש פה בהחלט דו-קיום שהוא יציב למדי. יחד עם זאת, יש מיעוט של יחסי גומלין עמוקים יותר מתור בחירה, כמו חברויות ופעילויות משותפות. יש גם מטען משמעותי של סטריאוטיפים ומתחים בין החברות. זאת אומרת, אי אפשר להתעלם מזה שיש סכסוך לאומי. שתי הערים האלה גם, לפחות בקרב האוכלוסייה היהודית, הם חד משמעית, מבחינה פוליטית הם ימניות. יחד עם זאת, האלימות היא מאוד מאוד נדירה, ואם יש אלימות בין יהודים וערבים, אז היא בדרך כלל, במקרים הספורים שקיימים, זה לא קשור לזה שזה יהודים וערבים, אלא על סכסוכים כלכליים, או אני לא יודע, כל מיני דברים שהם לא על בסיס אתני. בעת מתח פוליטי, לא בעיר, אלא באזור, אם יש מבצע כמו צוק איתן או עופרת יצוקה או משהו כזה, זה בהחלט משליך על הזירה של הערים המעורבות, אבל זה מגיע להפגנות, זה לא מגיע לאלימות. אני לא נתקלתי בשום מקרה של אלימות ברקע אותם אירועים, ודי מהר, מאז שהאלימות חולפת, החיים חוזרים לשגרה די מהר. נשאלת השאלה, איך זה קורה? ואני חושב שזה אחד מהנקודות החשובות במחקר, שדווקא השילוב בין הגורמים האופקיים והאנכיים מסבירים את המציאות הזאת, מסבירים את היציבות היחסית הזאת, שגם שהיא מופרת מהר מאוד המטוטלת הזאת חוזרת לאיזון. למעשה הגורמים האופקיים שהם חיי היומיום של התושבים, רקמת החיים השגרתית המשולבת, גוברים על האנכיים של הסכסוך הלאומי. בסוף בן אדם שהוא קם בבוקר, ולא משנה אם קוראים לו איסיק או מוסטפה, הוא קם לעבוד, הוא קם לשגרת יומו, הוא לא קם ואומר, אני נציג הממסד הציוני, או צאצא של הכנענים, או של הפלסטינים. טוב, התמונה הזאת ממחישה, צילמתי אותה בשוק רמלה, באמת שלפני, אם יש פה רמלאים, אז זה לפני שעשו פה את השיפוץ החדש עם התמונות היפות. אבל באמת, זה אחד המתחמים האורבנים, גם השוק עצמו, וגם הוא מוביל אחר כך לרחוב הרצל, שזה באמת מתחם מעורב, מאוד מאוד יפה, מאוד טולרנטי, שבאמת העניין של יהודי, ערבי, מוסלמי, נוצרי, כמעט ולא בא שם לידי ביטוי, שם מתייחסים לאדם כאדם. תראו, בין היתר בדקתי, הרי סך הכל יש פה סכסוך לאומי, ויש פה כל מיני פעילויות, ונשאלת השאלה, איזה פעילות היא יותר יעילה להביא להיכרות ולהביא לאיזושהי אינטראקציה משמעותית בין יהודים וערבים. והמסקנה של המחקר הזה, והיא חד משמעית, שהפעילויות היעילות ביותר להיכרות מתמקדות בפעילות משותפת שאינה נוגעת באתניות. יש בלוד מפעל נפלא, שנקרא קבוצת הכדורגל הפועל בני לוד רכבת. מעבר לזה שהם משחקים בליגה התחרותית, יש להם קבוצות של נוער ונערים שמונות במצטבר כמה מאות בני נוער שמשחקים. אוקיי, הם באים ואומרים לי, חבר'ה, אני בהתחלה לא כך אהבתי יהודים וערבים, אבל הגענו למגרש, הגענו לקר הדשא, ראינו שזה בני אדם. זה שיש שם חוויה משותפת. הם רוצים לנצח, לא מעניין אותם עכשיו היהודי ערבי. על הדרך יוצא שהם מכירים את היהודי וערבי, ואז כאילו מסתכלים על הבן אדם ועל הפעילות המשותפת ולא על העניין האתני. יש עמותה נוספת שנקראת עמותת התפוח או Apple Seeds Academy שנמצאת ברמלה, ושם מפגישים בני נוער לכאורה על מנת ללמוד טכנולוגיה. בפועל המטרה היא באמת לקרב בין קבוצות אתניות,
וזה עובד נהדר, ושם כל הפערים האתניים היו כלא היו. הבעיה הרבה פעמים זה בפעילות בעלת אוריינטציה אתנית מפורשת. פעילות שהיא תחת הכותרת מפגשי יהודים ערבים. הרבה פעמים שקוראים למפגש בצורה הזאת, בזה אני לא רוצה להגיד גמרו אותו, אבל מאוד מאוד הורידו את הסיכויים לקיום שלו, ואני מדבר פה מניסיון על כל מיני דברים שהיו וכשלו רק בגלל שנתנו לזה את הכותרת יהודים ערבים. טוב, מה ההבדל? למה פה הפעילויות הן יעילות ופה הפעילויות הן הרבה פחות יעילות? אני חושב שההסבר הוא שהנרטיב האתני, האנכי, הוא מרחיק בין האוכלוסיות, ואילו האופקי, המטרה המשותפת, היא מעודדת היכרות ושיתוף. טוב, זה הסמלים של הקבוצת כדורגל ושל אפל סיד. טוב, כמה ממצאים לגבי הרשויות מול העיריות? למרות שאין הממשלה ואין העיריות, לכאורה שתיהן מייצגות את הגורמים האנכיים, יש הבדל ניכר בתפקיד שלהם לגבי היחסים בין יהודים וערבים. כללית, לעירייה יש אופי של פעילות אופקי יותר, מחויבות לכלל התושבים והיכרות אישית איתם. פתאום זה לא ערבי, אלא זה מוחמד שגר בשכנות ואני מכיר את הזה והבן שלנו ביחד בבית ספר. ובהקשר הזה, השירות שאני נותן לו הרבה פעמים מונע משיקולים אישיים. לממשלה, כמייצגת עיקרית של הציונות, היא מציגה מרכיבי מדיניות מפרידה ומפלה. סתם לדוגמה, בזה שיש מערכת חינוך שהיא נפרדת ליהודים וערבים במדינה. אני לא אומר מה עמדתי ביחס לזה. אני מציין עובדה שגם אם עירייה חושבת אחרת, המצב הנתון הוא מצב שבו מערכות החינוך הן נפרדות. העיריות הרבה פעמים חד משמעית מעוניינות לצמצם פערים ולעודד ממדי שילוב. לא פעם הן מוגבלות על ידי חוקים או מדיניות של הממשלה. כל ראשי הערים שדיברתי איתם ודיברתי במסגרת המחקר הזה עם ראשי הערים חד משמעית, לא רק דיברו איתי ברעיון, אלא גם שמעתי את זה מהתושבים עצמם, שהם חד משמעית בכיוון של לשלב ולרקח מתחים, לא רק עם השפתיים, אלא הלכה למעשה. כמה הערות מסכמות. אני חושב ששילוב של גורמים אופקיים ואנכיים מסבירים בצורה טובה את מרקם היחסים שהתהווה בערים המעורבות. אני חושב שיש גורמים גם אופקיים וגם אנכיים, אבל להסתכל רק על אחד מהם זה נותן חלק מהתמונה. ולהסתכל על שניהם זה נותן תמונה יותר שלמה, יותר הוליסטית. נשאלת שאלה נוספת, למה הנרטיבים הלאומיים הם הדומיננטיים בקרב הגורמים האנכיים? ואני חושב שהתשובה לזה זה שמאז ששני העמים נמצאים פה ביחד, כבר כמה זה יוצא? איזה 140 שנה? הנרטיבים האלה הם נרטיבים דומיננטיים בחיים שלנו. הסכסוך ולפעמים המצוקה הקיומית או החרדה הקיומית, זה משהו שהופך את הנרטיב הלאומי למשהו שהוא כל הזמן נמצא בחיינו, אפילו בקדמת הבמה. מדוע הגורמים האופקיים ממלאים תפקיד מוריד את המתחים? כי נקודת הרפרנס הבסיסי שלנו זה שאנחנו רואים את הצד השני לאור הנרטיב הלאומי, שהוא דומיננטי בחיים שלנו. ועכשיו פתאום, כשאנחנו נמצאים עם הערבי או היהודי, או היהודיה או הערבייה, אומרים, וואלה, גם אלה בני אדם. מעניין אותם לנסוע לחוץ לארץ, לחנך את הילדים שלהם, לא מעניין אותם רק אלה פיגועים או אלה דיכוי. אוקיי? אני רק רוצה לסיים את דבריי להביע תודות. קודם כל, למרכז תמי שטיינמץ למחקרי שלום באוניברסיטת תל אביב, על מימון המחקר, על דחיפה, על הנחיה בכל מקום שהייתי צריך, להוצאת קרמל, שהוציאו את השתתפו בהוצאת הספר, לעשרות רבות של מרואיינים, שבלעדיהם המחקר הזה לא היה מגיע למקום שהוא נמצא, וכמובן לכם, על השתתפותכם.